שלום לכולם, ברוכים הבאים לישיבת בין הזמנים המקוונת עם רבני הציונות הדתית. שמי אריאל קמינצקי מארגון עיתים לתורה, וישיבת בין הזמנים המקוונת שמתחילה ממש עכשיו, ברוך השם, עם הרבה הרבה משתתפים, מופעלת על ידי עיתים לתורה ובשיתוף צורבא מרבנן, אתר בית נחורין, אתר ישיבה וערוץ מאיר. אפשר להשתתף בשיעורים במגוון ערוצים, דרך הזום, קישור ישיר נשלח לכל מי שנרשם, דרך אתר ישיבה, בפייסבוק של ערוץ מאיר, וכן באתר של עיתים לתורה. שם באתר של עיתים לתורה ניתן גם להירשם לקבלת דפי מקורות שיש לחלק מהשיעורים. ניתן להשתתף בשיעורים גם דרך הטלפון, במספר של עיתים לתורה, 058-580-2288. אם יש קושי להיכנס דרך הזום, אפשר כמובן להיכנס בכל הדרכים האחרות. עד כאן הצד הטכני. עכשיו אנחנו רוצים להתחיל, הרב שמואל אליהו שליטה כבר איתנו פה. לפני שנתחיל, קודם כל אני רוצה להודות לאביעד מעיתים לתורה, שטרח הרבה לקיום האירוע, ולמתן, האיש הטכני שלנו בשבוע הזה. השיעורים במהלך השבוע התקיימו כל יום שלושה שיעורים. שיעור ראשון ב9:30 בבוקר, שיעור שני ב12:30, והשיעור השלישי ב9:00 בערב. מוזמנים להשתתף בכל השיעורים כמובן לפי היכולת. מערכת השיעורים קיבלתם, פורסמה, אפשר לראות אותה כל העת גם באתר של עיתים לתורה, מוזמנים לעקוב אחרי העדכונים השוטפים. אנחנו מודים מאוד לרב שמואל אליהו שנאות למסור שיעור במסגרת המיוחדת הזו בנושא המרתק התחדשות הנבואה בזמננו. מיד לאחר השיעור נאמר כמה מילים על הייחודיות של השיעורים שנשתתף בהם כאן אם ירצה השם במהלך כל השבוע הקרוב, ואיך תוכלו לקבל את דפי המקורות לשיעורים הבאים. לשיעור הנוכחי אין דף מקורות. דבר אחרון, לפני שאני מבקש מהרב אליהו להתחיל את השיעור, בשעה 12:30 נזכה לארח כאן משיבת בין הזמנים את כבוד הרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו שליטה, שיאמר דברי ברכה וימסור שיעור עיוני בסוגיה איסור שכחת התורה. כבוד הרב אליהו, בבקשה. שלום לכולם. שלום רב. אני מבין שהכותרת של השיעור זה עסוקה בנבואה וחזרת הנבואה בימינו, ומה צריך לעשות ואיפה אנחנו נמצאים בדרך. אז יורשה לי רק להתחיל בדבר ששמעתי פעם מאבא עליו השלום, ששאל על מה שקורה בימינו, שברוך השם יהודים כבר במשך 140 שנה, 138 שנה, מאז העלייה הראשונה, אולי קודם לכן, אבל בעיקר בתקופה הזאת, עולים ומוסיף והולך. הוא אומר, מה קרה? הרצל קרא ליהודים לעלות, לפניו, אחריו, ועלה בידו, ואילו אחרים עשו את זה לפני כן, ולא עלה בידם. מה, בגלל שהם היו פחותים ממנו? חלילה. היו גאוני עולם שקראו לעם ישראל לעלות, ולא עלו. והנה, פה זה קורה. כמובן, יש הרבה עניינים שאפשרו מלחמת העולם הראשונה, שסילקה את כל הטורקים מפה, מלחמת העולם השנייה, שסילקה את שלטון הרשע מהעולם. אבל הוא אמר, פשוט הגיע את רצון, כי בא מועד. ואז מה קורה כשבא מועד? אז הוא אומר, אנשים מבינים בתוך תוכם. דיבור, זה כמו, אז צריך להבין את זה, זה כמו דיבור אלוקי, שכולם שומעים אותו. ממש אשריקה להם והקבצם.
כולם שומעים את השריקה הזאת. או כמו שאנחנו אומרים, ביום ההוא התקע בשופר גדול, ובאו העובדים בארץ אשור, והנדחים בארץ מצרים. אז אם כבר עלה לפה, עלו לארץ ישראל כבר 46% מעם ישראל, אז השופר הגדול נשמע. מי שומע אותו? איך שומעים אותו? אז פעם אבא הסביר לי ששופר גדול הכוונה, לא שופר תימני, אלא שופר שנשמע מסוף העולם ועד סופו, כל יושבי תבל ושוכני ארץ, כנסו נסרים תראו, חיכו השופר תשמע. השופר שנשמע מסוף העולם ועד סופו, והוא לא נשמע באוזן. הוא נשמע באוזן הלב, כמו שכותב רבי אלעזר הזכירי. יש דברים שנשמעים באוזן בשר, יש דברים שנשמעים באוזן הלב. והשופר הגדול הזה, זה נשמע, כל שופר גדול יתקע וכל דממה דקה יישמע. באוזן נשמע דממה דקה, אבל באוזן הלב שומעים את הקול הזה, והוא קול מאוד גדול, קול גדול ולא יסף. הוא קול שמניע את כל העולם, מניע את כל האנושות. גם מניע אותנו. הוא מניע אותנו, והוא נשמע כבר משך למעלה מ-100 שנה, והיהודים לאט לאט מתקבצים, חלק שומעים ועושים, חלק שומעים ולא עושים, אבל כולם שומעים את זה, וגם אומות העולם שומעות את זה. אי אפשר להסביר בשום דרך אחרת את הסיבה למה הערבים ברחו מארץ ישראל בתש"ח, בלי שום היגיון. אי אפשר, אלא הם כן. כמו שהם בעצמם, חלקם אמרו, הם הבינו שקורה פה משהו. הם לא, זה כמו השם השמיע קול גדול את מחנה ארם. המדרש אומר שזה אותו קול. אותו קול. הוא אומר לעם ישראל, תעלו לארץ, ואותו קול הוא מפחיד את אומות העולם שהם בורחים מן הארץ, והמה מהומה גדולה. והם בורחים מפה, גם היום. אבל יש איזה קול אלוקי, אנחנו שומעים אותו. ויש איזה ביטוי שמופיע ברמב"ם כותב, אבל זה פסוקים. הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא. וכתוב שהוא מופיע לפני קיבוץ גלויות. מכיוון שאנחנו כבר נמצאים באמצע קיבוץ גלויות, אז רבי יכולים לשאול איפה היה אליה הנביא. איפה הוא? והתשובה היא, כמו שכתוב בזוהר, שאליהו הנביא מתגלה לעתים לאנשים גם באובנת הדליבה. זאת אומרת, לא כמו שאנחנו מציירים לפעמים לעצמנו בשכל, או בציור בראש, שאליהו הנביא מגיע, דופק בדלת, אומר שלום, שמי אליהו, באתי לומר לכם כך וכך. אלא, לפעמים הגילוי הוא גילוי דרך הנשמה, במחשבת הלב. והוא דוחף את כולם. דוחף את כולם. דוחף את כולם להתעורר ולעשות פעולות, וזה המון פעולות רוחניות שקורות היום, אי אפשר להבין אותן, אלא רק אם מבינים את התהליך הזה. יש פה קול אלוקי. וכולנו שומעים אותו. ממש כמו שהיה נגיד בקריאת ים סוף. כתוב שראתה שירך על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן מוזיא הכהן. מה זה ראתה? היא הגיעה להשגה גבוהה, למרות שהיא לא הייתה במדרגה. היא הייתה כל היום עוסקת בביסות ושטיפת כלים. אבל מכיוון שזה שעה שהקדוש ברוך הוא רוצה שכולם ישמעו, אז זה לא מפנה איזה מדרגה אתה, כולם שומעים. כמו במעמד הר סיני. זה לא משנה איזה מדרגה אתה. אנחנו יודעים שעם ישראל במעמד הר סיני, מצד עצמו הוא לא היה במדרגה גבוהה. מצד הנשמה שלו בוודאי. אבל הקדוש ברוך הוא לכולם אומר אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים. כי לפעמים יש מצב שבו העם כולו זוכה. מצד המגמה האלוקית, שהקדוש ברוך הוא קראת ברית עם האבות, והוא החליט לעורר אותנו, אז הוא מעורר את כולם. אז הוא מעורר את כולם, וכולם זוכים.
למצב הזה. זה מה ש... זה דבר שקורה בדורנו, אם אדם מתבונן, תתבוננו בזה, תבינו הרבה תהליכים שקורים בעולם, הרבה תהליכים, לא רק איתנו, אלא גם באנושות כולה. למשל, אחת הדוגמאות, וזה מה שכתוב בזוהר, שבשנת תף רש לאלף השישי, 1840 למניינם, ייפתחו שערי חוכמה עליונה. אז מישהו פעם אמר לי, אתה יודע שבשנת תף רש היו רק 10% אנשים יודעי קרוא וכתוב. ומאז ועד היום זה גדל ל-87%. זאת אומרת, רואים את פתיחת שערי החוכמה. זה תהליך שקורה על העולם כולו. העולם כולו קשור למהלך האלוקי, ועל פי זה פועל, ומשקיע טריליונים, זה אפילו לא מיליארדים, זה טריליונים על טריליונים, כדי שכולם ידעו קרוא וכתוב. אותו דבר קורה כאשר אנחנו יודעים לא יישא גוי אל גוי חרב. אנחנו יודעים שבעולם יש איזה תהליך מאוד גדול של קריסת המדינות הדיקטטוריות. עכשיו רואים את העולם הערבי קורס. לפני 30 שנה קרס הגוש הקומוניסטי. וככה במשך 100 ומשהו הרב השתיק את הכל. שומעים? כן, חלק עכשיו כן. חלק שלא יישא גואל בו אחרת, ולא עובדו את מלחמה. זאת נבואה. וזה קורה. וזה קורה, היום יש הסכם סטארט, לפני 30 שנה נחתם, שמסגרתו פורק 80% מנשק הגרעיני והכימי והביולוגי בעולם. אז זה אמר הרב מחבד, שזה מרוחו של משיח. אבל זה רוחו של משיח, שאנשים שומעים אותה, וקולטים אותה, ופועלים על פיה, ומפרקים טילים שכל אחד מהם עלה כך וכך מיליוני דולרים. זאת אומרת, יש פעולות רוחניות שהקדוש ברוך הוא משפיע, והן נשמעות בתוכנו, כמו שכתוב במדרש על כל סוס פרעו, וחילו ירה בים, שהסוסים המצרים רצו אל הים. מי אמר להם לרוץ אל הים? הקדוש ברוך הוא נתן בליבם, זאת אומרת, אפילו סוס לפעמים מושפע, לא לפעמים, מושפע מהמגמה, כשהקדוש ברוך הוא רוצה לנהל משהו, הים שומע, הסוס שומע, הכלבים שומעים, החמורים שומעים, יש איזה תהליך, ובוודאי גם בני אדם שומעים, זה תהליך אחד שקורה בדורנו. מלבד זאת, יש תהליך רוחני, שאנשים שומעים ממש באוזן, באוזן בשר, ברור שזה אוזן בשר שבא מתוך אוזן הלב, יש תיאור, מביא אותו השלה הקדוש, כותב אותו בעל הבן איש חי, שכותב שהתיאור זה של התגלות שהייתה לרבי יוסף קארו, רבי יוסף קארו מתאר תיאור שהוא יושב בלימוד אל שבועות ולומד, יחד עם חבורה של פחות מ10 בחוץ לארץ, והשכינה מתגלה עליהם ואומרת להם, בא מועד, יש שם תיאור, אני לא אקרא את כולו, תיאור ארוך, על פי התיאור הזה נכתב השיר לך דודי, כל אחד דודי, שאומר לעם ישראל, תתעוררו, תתנערו, קומו, תלבשו בגדי תפארתכם, קומי אורי, כי באורך, כאילו, תעלו לארץ ישראל, מה תשתוכחי, מה תאמי, למה צריך לשכב על ארץ ישראל, תנערי לאפר, כל התהליך שקורא לעם ישראל, להתנער מהגלות ולעלות לארץ ישראל, לקראת הגאולה, כל התהליך הזה הוא למעשה, כל השיר הזה הוא חלק ממה שהם שומעים בליל שבועות, הוא היה שם באותו ערב רבי שלמה לוי אלקבץ, באותו לילה, וגילוי אלוקי, גילוי אלוקי שהוא קורא להם, קומו, תעלו לארץ ישראל, הם שומעים אותו ממש כמו מעמד הר סיני כזה. כמובן שמתוך הכוח הזה הם עולים לארץ ועושים את מה שעושים, וכן גם באותו דור הארי הקדוש, הוא זוכה לשפע שלא נתפס, אומר רבי חיים ויטל, וזה גם כל אחד יכול לראות, מי שקורא, מי שפעם פותח את ספרי הארי. זה לא שפע שמישהו יכול לקבל מבחינה אנושית, זה שפע אלוקי. שפע אלוקי גדול שמושפע לבן אדם, שהוא הופך להיות כמעיין המתגבר או חנער שלא פוסק, כמו שכתוב בפרקי אבות, שזה למעשה לא רק הארי הקדוש, אלא כל מי שלומד תורה לשמה.
זוכר דברים הרבה וכולי, כולנו מכירים את פרקי אבות, ובסוף כתוב, ונעשה כמעיין המתגבר וכנהר שאינו פוסק. אז ככה גמרא אומרת שגם כל חכם שלומד נביא לבב חוכמה. יש משהו בחוכמה שהוא יותר מנבואה, חכם עדיף מנביא. הגמרא מביאה דוגמאות, הנה אתה רואה ששני תלמידי חכמים אומרים אותו דבר, כל אחד במקום אחר, ויודעים אותו, כי נפתח להם שערים. כמו הסיפור המפורסם, הרב יוסף קארו והארי, שפעם אחת הרב יוסף קארו עוסק באיזה שאלה הלכתית גדולה, יום שלם עמל עליה, ובסופו של דבר הוא מוצא לפתרון, ולמחרת בא אחד התלמידים, ברגע קל, נשאל את השאלה, בוא נתת תשובה, ושאל הרב יוסף קארו, איך זה יכול להיות? לי לקח יום שלם. איך התלמיד הזה עושה את זה ברגע אחד? אמר לו האריז"ל, אחרי שהתורה הזאת הגיעה לעולם, והעולם כבר קולט את התורה הזאת, אז כבר כל אחד יכול להשיג אותה. זאת אומרת, יש לתלמידי חכמים אפשרות לשמוע, כולנו, מי שלומד תורה, פותח את האוזן הפנימית, וזה מה שאומר רבי אלעזר הזכירי, והיה אם שמוע תשמעו, אם שמוע באוזן, הבשר, אם אתה לומד תורה, אתה פותח את האוזן הלב שלך, את האוזן הפנימית, אתה פותח אותה ואתה יכול לשמוע תירוצים, זה הפשט, תשבי את הרץ קשיות ובעיות. כן, אם אדם זוכה, אז הוא זוכה לחוכמת אליהו הנביא בליבו, והוא שומע בסוף בלב את, את התשובה הנכונה. זה דור שאנחנו נמצאים בו. אנחנו בדור הזה הרבה יותר מאשר בדורות אחרים. אבא עליו השלום תמיד היה מזכיר ואומר, אנחנו נמצאים בדור של הבבא סאלי. ואני הרבה שנים לא הבנתי מה הוא התכוון שהוא אומר בדור של הבבא סאלי. מה פירוש הדור של הבבא סאלי? אז כולנו מכירים את הגמרא שאומרת שלקראת חורבן בית שני, הגמרא מספרת שישבו חכמים, ויצאה בת קול ואמרה, יש ביניכם אחד שראו שתשרה עליו שכינה כמו שמואל הרמתי, אלא שאין דורו, ראוי לכך. אנחנו מכירים את הגמרא המפורסמת הזאת. מה המשמעות שלה? הגמרא אומרת שאליהו הזקן, שכולם חשבו, הבינו שמדובר עליו, הוא באמת ראוי. אבל גם אדם שראוי כמו אליהו הזקן, לא יזכה, לאותה מדרגת נבואה, אם הדור לא ראוי. אם הדור לא ראוי, אז הוא לא יזכה. לפי זה יוצא, שכשאדם זוכה, זה אומר שהדור ראוי. אז היה רגיל לומר הרב אליהו עליו השלום, אבא, אנחנו בדור של הבבא סאלי. זאת אומרת, אם בבא סאלי זכה למה שזה, וזכה לגילויי שכינה גדולים, זאת אומרת, הדור ראוי. אנחנו בדור ראוי. בדור הזה יש הרבה, הרבה, הרבה שפע אלוקי גדול. כמו שראינו אצל אבא על אבא שלו. רק אדם צריך לזכות לקבל אותו נכון. רק מה? צריך מאוד לזכור. יש הרבה, הרבה הגבלות. הגבלות רוחניות של אדם יזכה למה שזכה. רבי יוסף קארו למשל, הוא זכה למה שזכה, כי הוא היה עמל בלימוד תורה, והיה זוכה לגילוי של מלאך. מתי היה זכה לו? כאשר הוא היה לו עמל בלימוד תורה, ועוסק בלימוד משניות, היה זוכה. אבל כשאדם לא עמל, אז חלילה יכול להיות מבולבל. מה זה אומר מבולבל? וכמו שכתוב, על אחאב, שכתוב שבאה הרוח ובלבלה אותו, לצאת להילחם ולהיקשר במלחמה. למה בלבלה אותו? כתוב בגמרא שהיה רוח נבות הישראלי. זאת אומרת, באים נביאי השקר, הם באמת זוכים לקבל איזושהי נבואה, באמת איזה רוח מנבט אותם, מי שעושה את זה זה נבות הישראלי, הוא מנבא אותם, נבואת שקר בשביל להכשיל אותם. ולכן הדבר הזה מאוד מסוכן, כי אדם יכול
להתעלות בנבואה, אם הוא נביא שקר, הוא באמת מקבל נבואה, לפעמים זה אמת, ואם זה שקר, ומבלבל אותו, פשוט מבלבל אותו. רוח, הנה, כמו שהנביא מתאר. אז לכן, כדי שיהיה נבואה, צריך להיות איש קדוש, נביא אמת, כמו רבי יוסף קארו, כמו הארי הקדוש. שהם זכו מתוך עמל גדול של תורה, מתוך תיקון גדול של מידות, מתוך יראת שמיים, מתוך דקדוק גדול בהלכה, כמו שכולנו מכירים, רבי יוסף קארו, זה אבי השולחן ערוך, נכון? מתוך היותו אבי השולחן ערוך, מתוך לימוד משנה, מתוך לימוד גמרא, מתוך בקיאות גדולה, בכל השס, ישר והפוך, עם כל הראשונים, מה שכולנו מכירים, מתוך ענווה ענקית, מתוך המקום הזה, הוא זוכה, למדרגות האחרת, זה כמו נביאי השקר, שנביאי השקר, הם זוכים באמת, להשגות רוחניות, אבל הן השגות שמגיעות מרוחות שקר, ואני אומר לכם, מניסיוני כרב, בעיר צפת, במיוחד שאני הבן של הרב אליהו, אז הרבה מאוד אנשים שיש להם כל מיני השגות רוחניות, פונים אליי, אמרו לי, הרב, שמע, כך וכך חייתי, כך וכך הרגשתי, כך וכך שמעתי, כך וכך קרה לי, ראיתי דברים שעתידים להיות וקורים, מה אני צריך להגיד להם? אני שואל אתכם, תחשבו עכשיו אחרי כל ההקדמה שהקדמתי לכם, עכשיו אתם צריכים לדעת את התשובה, מה צריך להגיד להם? התשובה היא, כל השגה רוחנית, שהיא לא מגיעה על בסיס השולחן ערוך, על בסיס לימוד משנה, על בסיס תורה, היא לא השגה רוחנית. כבר אני ראיתי במו עיניי, אנשים שהגיעו לאבא עליו השלום, הרב אליהו, ואמרו לו שיש להם כל מיני השגות, אז הוא אמר להם, שבו, שבו, תגיד את המשנה הראשונה בבבא בתרא, בעל פה, נו, תגיד, מה זה בבא בתרא? תגיד את המשנה הראשונה במסכת שבת, לא יודע מה זה, תגיד את המשנה הראשונה במסכת ברכות, לא יודע, אתה לא יודע, מסכת ברכות, מסכת שבת, מסכת בבא בתרא, איך אתה יכול, על מה אתה מדבר? על מה אתה מדבר? כן? זה לא דרך, מי שקור, מי ש... זה לא, מי שיש לו השגות כאלה, זה כלום, זה אדם שתי ערק, שתי בירה, ייקח סם, יהיה לו השגות, הכל שטויות והבלים. הכל אבל ורות רוח. אפשר להגיע לכל השגות הנכונות והתיאורות והקדושות, שאדם בדל טהרה, בדל קדושה, שמירת עיניים, על שמירת הדיבור, על לימוד תורה לשמה, על כיבוד הורים, אדם מקפיד על המקומות האלה, אז אחרי עמל, אחרי יגיעה, אחרי טהרה, מידות טובות, אז הוא זוכה, אז הוא זוכה. במיוחד בדור הזה, אנחנו בדור מיוחד, צריך לזכור אותי, ובדור שיש שמיעה כללית של כל עם ישראל, כמו שפתחנו, יש שמיעה אחת שהיא שייכת לכל עם ישראל כולו, לא רק כל ישראל, לעולם כולו, לא רק לעולם, ירעם הים ומלוא, תבל ויושב בה, נערות עם חבקה, יחד ערים, כל המציאות, ישמחו השמיים ותגיע לארץ, יש תופעה כזאת של רוח משמיים, שכל הבריאה כולה שומעת אותה, בוודאי בני אדם. יש תופעה כזאת. יש. ויש, יש מצב, שזה משהו אישי, מיוחד, כמו שתיארנו את רבי יוסף קארו, כמו בבא סאלי, וכמו הרבי מחב"ד, וכמו הרבה צדיקים, שזכו ממש לשפע רוחני. לא תמיד השפע הזה הוא שפע של נבואה. יש מדרגות, יש נבואה, יש רוח הקודש, יש גילוי אליהו, יש כל מיני מדרגות. יש ספר שנקרא שערי קדושה, שאת הספר הזה חיבר אותו רבי חיים ויטל, שהוא בא ללמד איך הדברים האלה נעשים, כן? מה המדרגות, איזה תהליך אדם צריך לעבור כדי להגיע למדרגה הזאת.
כמו שתמיד היו אומרים, מי שרוצה להגיע במסילת ישרים לשער האחרון של רוח הקודש, הוא חייב לדעת שזה עובר דרך השערים הנכונים, לא לחינם, רבי הרמח"ל, רבי משה חיים לוצאטו, שהיה בעל השגה כל כך גדולה, הוא חיבר את הספר שלו, את הספר מסילת ישרים, הוא חיבר אותו באחרית ימיו. למה הוא עשה את זה באחרית ימיו? כיוון שבאחרית ימיו, אחרי שהוא זכה לכל ההשגות הנפלאות הגדולות, הרמח"ל קיבל שפע גדול משמיים, ממש, כמו מדרגה, כמו רבי שמעון, כמו, לא יודע להגיד בגודל, אבל אותו סגנון של שפע, שפע רוחני עצום, שהוא בתוכו כתב את כל הספרים. הוא בא ללמד עכשיו לאחרים, סוף ימיו, הוא רוצה להעביר הלאה את הדרך, איך עושים דבר כזה, מה המסלול, באיזה אופן מגיעים למה שהרמח"ל הגיע, בשביל זה הוא כתב את מסילת ישרים, שהוא בא לומר, אתה רוצה להגיע לשער האחרון של רוח הקודש, זה תורה, זה זהירות, זה זריזות, זה ניקיון, טהרה, זה קדושה, זה חסידות, זה כל מה שכתוב, כל הפרקים שכולנו מכירים אותם. וזה הדיבור המאוד מאוד חשוב. אנחנו בדור שזה קיים, ובדור שזה יהיה קיים עוד יותר. אנחנו יודעים שיש נבואה שכתוב, הוא אומר, אשפוך רוחי על כל בשר, וניבאו בניכם ובנותיכם. זאת אומרת, יש מצב של מלאה הארץ דעה את השם כמים לים יחסים, ומתוך כך אשפוך רוחי על כל בשר. זה היד, ואנחנו לא צריכים להתבלבל, נגיד היד, אנחנו לא שם עדיין, אנחנו בדרך לשם, בדרך, וצריכים מאוד מאוד להיזהר, לא ליפול, כמו שאומר רבי חיים ויטל, לא ליפול כמו שנפל אחאב, עם נביאי שקר, עם רוח נבות, לא ליפול, חלילה. צריך להיות, כדי לא ליפול, כדי לא להיות כמו נביאי השקר, שכמו שכולנו מכירים מחזל, הם לא היו כל כך מקפידים בצניעות, עיין בלעם, כן? כתוב גם לצדקיה בן כנענה ואחרים, שהם לא הקפידו בצניעות, כן? אז כדי לא ליפול במדרגות האלה, אנחנו צריכים לדעת, יש מסלול. המסלול מופיע במסילת ישרים, בשער הקדושה, שם נמצא המסלול. ואדם צריך לדעת, אומרים בשם חסידים, שכשאדם מתפלל לרוח הקודש, מכיוון שתפילה עושה מחצה, אז הוא מקבל חצי, רוח בלבד. אדם לא צריך להתפלל לרוח הקודש. אדם צריך להתפלל להיות עובד השם. אדם צריך להתפלל להטיב לעם ישראל. אדם צריך להתפלל להקים שכינתה מאפו. אדם צריך להתפלל לזכות להיות מאלה שמקדשים שם שמיים ברבים, שמאירים את העולם. זה צריך להתפלל. ואם הוא יזכה, הקדוש ברוך הוא, מאהבתו, לאט לאט יגלה לו. גם הרב אליהו לא ביום הראשון זכר. עמל קשה, טרח קשה, נסע ממקום למקום, למד את כל התורה כולם. השקיע בעם ישראל, אהב את עם ישראל, נתן לעם ישראל. וכשהיה צריך, הקדוש ברוך הוא גילה לו מה שצריך לראות. הדבר הרבי מחב"ד, מסר נפש, למען עם ישראל, היה עומד שעות ומחזק ומחזק ומחזק, כשהיה צריך. קדוש ברוך הוא גילה לו, לכן הדבר בסלי, איזה עמל היה לו, איזה עמל גדול היה לו בתורה, הרב היה תמיד אומר, בגיל 24, הוא היה אב בדין בארפוד, אב בדין, בגיל 24, תחשבו כמה הוא למד את גיל 24. והיה מצניע את גדולתו, והיה מכסה את גדולתו, לא היה נותן לגלות, היה מסתיר. ומענווה ומקדושה ומלימוד ממיעוט הנאות בעולם הזה, ומאהבת ישראל עצומה, ומשמחת תורה עצומה, זכה וזכה. אנחנו בדור שלהם. אנחנו בדור של הצדיקים האלה, שזה רק הולך ונפתח. כאילו בדור שלנו ניתן, יותר נפתח מדור הבבא סאלי. איזה זכות. יותר נפתח מדור של הרבנים הגדולים. אבל זה מחייב אותנו להכנה גדולה. זה הדבר העיקרי. אז אנחנו בעזר השם יתברך. בטוחים שכל התלמידים ששומעים עכשיו את השיעור,
שכבר צריכים עוד מעט לסיים אותו, נמצאים במצב שיש להם את הזכות להיות בדור הזה. וכמה שאדם יותר עמל בלימוד תורה, יותר מתחזק, הוא זוכה ליותר. וסוף הכבוד לבוא. אני רוצה לאחל לכל הקהל המאזינים. יכולים כעצת לשאול שאלות בקשר לשיעור, תכתבו והאחראים על השיעור יגידו לי אותם, יש אפשרות לכתוב כאן את השאלות, ובעזרת השם יתברך, תשתדל לענות לכם. בבקשה. תודה רבה לך, כבוד הרב. שלום הרב, תודה רבה. שאלה לפני שאנשים כותבים, האם מה שהרב דיבר על האפשרות באמת לגדול בכאלה מעלות, זה שייך דווקא למי שכל היום יושב ועוסק בתורה, או שאנשים, אנחנו בתור ארגון איתים לתורה, ארגון לבוגרי ישיבות, האם גם אדם שיצא לפרנסה, לעבודה וכו', האם המדרגות האלה שייכות גם אליו, או שזה חסום בפניו? הגמרא מספרת על אומנה אחד, אומן, רופא, שהיה מקבל שלמה משמיא כל יום. הגמרא אומרת שהבאי היה מקבל כל ערב שבת, ורב היה מקבל כל ערב יום כיפור. והוא מספר את שהבאי, שאל את עצמך, יכול להיות שאני מקבל כל שבוע, והוא מקבל כל יום? הגמרא מספר את שאותו רופא, אומנה, היה מאוד זהיר גם בצניעות, גם במידות, גם בחסד, גם בתקשן הסיפור הרוח בגמרא, לא נחזור עליו. ללמדך שזה לא קשור להיותך תלמיד חכם או לא. ושאלה כמובן איך אדם יישם את זה בחיים. אז כן, גם מי שלמד פעם בישיבה, יכול להמשיך ולהגיע למדרגות הנכונות. בבקשה לשאלה הבאה. אני רואה שלא כתבו כאן שאלות, מי שרוצה יכול לכתוב, אפילו לעלות ולשאול שאלה. בבקשה. ואם מי שלא ישב בשאלה, האם הוא זוכה להגיע למדרגה כזו או אחרת? הקדוש ברוך הוא, לפי מדרגת האדם, נותן לו. צריך לזכור, כמו שאמרתי, בתחילת השיעור. אנחנו בדור שהקדוש ברוך הוא נותן, שפוך רוחי על כל בשר. יש מצב שהקדוש ברוך הוא נותן לכולם. אבל תמיד הרב אליהו היום אומר, זה לא אותו דבר. אדם שלמד תורה, אז הוא זוכה במדרגה גבוהה. אדם שלא למד תורה, מדרגה אחרת, כמו שאמרנו מקודם. כולם מרגישים בלב את הצורך לעלות, חלק עולים, חלק לא עולים, חלק כמו רבי יוסף קארו, כמו הארי, כמו גדולי עולם, שומעים ממש את הדיבור האלוקי. אז זה כל אחד לפי המדרגה, גם שהשם שופך רוחו על כל בשר, לא כולם מקבלים את זה באותה צורה, כן? מדברים, אתה שיבחה על הים שלא ראי יחזקל במגוזית, אבל הוא נשאר לו, לא נשאר מזה הרבה. כן. אני מדבר על אותם אלו שרוצים ולא יכולים, או שרוצים ולא יודעים איך, או באיזשהו שלב נכנסים לאיזשהו, נקרא לזה פינה, שאין להם אופציה כזו או אחרת להתקדם בבחינה רוחנית, אבל יש להם רצון אז, אבל אין להם יכולת. איך זה נמדד מול אותה המדרגה שאנחנו מדברים עליה? אין דבר כזה שאין לאדם יכולת. די בעובדה שאדם כאן לבתיקין, שומר על טהרה, שומר על העיניים, מכוון בתפילה, מכוון בברכות, רק זה, רק מתחיל את זה, כבר נפתחים לו השערים. הוא לא צריך בשביל זה להגיע, כמובן, עכשיו צריך את הלימוד, את החיומי, חוק לישראל, את המשניות, צריך, ודאי. אבל זה לא קשור לשאלה אם אדם בצבא, או עובד בניין, או לומד בישיבה. זה בכלל לא משנה. בכל המקומות האלה, אדם יכול להתעלות ולהגיע לעבודת השם. ברור שכשאדם לומד תורה, זה הרבה יותר שייך. כן. אברהם שואל, לכאורה מסיפורי הצדיקים, אנו לומדים שדווקא בדורות הקודמים הגיעו צדיקים לרוח הקודש יותר מאשר בימינו. אמ�...
בימינו יש הרבה מאוד אנשים, אני מכיר את חלקם, שזוכים להשגות רוחניות, אבל לא מדברים. כי גם כשהרב, נגיד הרב אליהו זכה, הוא אף פעם לא אמר. להפך, אם מישהו היה אומר לו, היה אומר לו. אף אחד לא גילה. תמיד הרב היה מספר על, על הרב עדס, שהיה לו רוח הקודש. אבל אף פעם לא הרשה שיגידו את זה. שהם זכו, הם זכו להכיר אותו. היה לימד אותם בישיבה בירושלים של פעם. היו צדיקים בעלי רוח הקודש, אבל כל מי שיש לו לא מסתיר, לא מגלה. רק אחרי זמן זה מתגלה, כמו שהיה עם הרב עדס, כמו שהיה עם כל הרבנים. אז גם היום זה ככה, יש, ברור שגם, יש הרבה. אלא מה, שזה מוסתר, ובצדק מוסתר. תודה רבה הרב. ירון שואל, אז הכוונה בניתנה נבואה לשוטים, היא דווקא נבואת שקר? כשהייתי ילד, שמעתי פעם מהרב, הרב אבא, והוא אומרת, אמרתי פעם, מיום שנחרב את המקדש, נתלה נבואה מחכמים וניתנה לשוטים. אז הוא אומר לי, לא קראת טוב את הגמרא? איך תקרא את הגמרא? הלכתי לפתוח את הגמרא, הוא ראה לי איפה, הייתי כבר ילד. מה כתוב בגמרא? שהנבואה לא נתלה מחכמים, נשארה לחכמים. נתלה מהנביאים, לא נתלה מהחכמים. תמיד החכמים היה להם. וגם, לפעמים הקדוש ברוך הוא מביא את הנראה שלו דרך שוטים וטיפשים, אבל זה לא שניתן מחכמים, כמו שאומר העולם. זה לא מה שכתוב בגמרא. כולכם מוזמנים לראות את הגמרא בעצמכם. תודה רבה. תודה רבה לכבוד רב. יישר כוח גדול על הדברים המהירים, המחכימים והחשובים, וגם המעודדים, בעזרת השם. תודה רבה. אני מברך אתכם שתזכו כולם, יתקיים בכם, אשפוך רוחי על כל בשר, וניבאו בניכם ובנותיכם, אמן ואמן. אמן, אמן, אמן. תודה רבה. נוסיף עכשיו כמה דברים לכל השומעים, אחרי שהרב סיים, תודה רבה לכבוד הרב. כפי שאמרנו בפתיחה הקצרה, ישיבת בין הזמנים המקוונת, זה אירוע מיוחד מבחינתנו כמובן, זו פעם ראשונה שאנחנו עושים דבר כזה, אבל גם מבחינת התוכן, הייחודיות היא בעיקר בסגנון של השיעורים. השיעור הזה היה שיעור פתיחה, בעיקר דברים כלליים. השיעורים הבאים, רובם, יעסקו בסוגיות, בדברים עיוניים יותר, מעמיקים, כולם מוזמנים להתאמץ ולהיות איתנו בכל השיעורים. תלמידי החכמים גדולים מרבני הציונות הדתית לגווניה מתכנסים כאן לשבוע שלם של לימוד תורה מעמיק. גם אם שמעתם את מרבית הרבנים, השיעורים שימסרו כאן נוגעים בלב ליבה שעשייה הגדולה והחשובה של ראשי הישיבות ותלמידי החכמים. לימוד מעמיק, לימוד סוגיות, שקר וקר עמוקה של הלכה. מסיבה זו, להרבה מהשיעורים דורקים דפי קורות, כדי שתוכל ללמוד ולהכין את השיעור לפני כן, לשמש את הרבנים ולימודה של תורה, לשעות ולתרס. נשתדל במידת האפשר, כמו בשיעור הזה, לתת גם זמן לשאלות לכבוד הרבנים. כמעט ואי אפשר להבין אותך. לא שומעים אותי טוב? לא, אתה מקוטע מאוד. עכשיו שומעים מצוין. זה בסדר. עכשיו טוב? עכשיו אפשר, עכשיו שומעים אותי? כן, שומעים. שומעים. אז אני אמשיך. אמרתי שלהרבה מהשיעורים יש דפי מקורות כדי שאפשר יהיה להתכונן כמו שצריך. נשתדל גם כן, כמו בשיעור הזה, וגם כן לתת אפשרות לשאול שאלות וחשבת או בדרכים אחרות. יש אפשר גם לקיים דיונים. יש עמוד באתר של עיתים לתורה שמוקדש לישיבה הזמנים הזאת. זה בעניינים הטכניים. עדיין כתוב, כתוב לי, בכל זאת, נדבר לאט, אולי זה יעזור. בשעה 10:30 יגיע לכאן מקוטע. יותר טוב. טוב, אז אין לי כל כך מה לעשות. בשעה 12:30 בעזרת השם הרב הראשי יגיע לפה, אנחנו נשמח שכולם ישתתפו לכבוד הרב, לכבוד התורה, בעזרת השם.
כמובן נשמח להעבירו, תשתפו, שבאמת כמה שיותר אנשים יזכו ללמוד איתנו, לימוד מעמיק, ובין הזמנים, דפי מקורות, כמה שיותר. תודה רבה לכולם, וכל טוב, נפגש עם ארצי השם בשעה 12:30, עם הרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו שליטה. לימוד טוב לכולם. תודה רבה. שלום. תודה רבה, תודה. Yeah.